שלום חברים, מה נשמע? יש לי זמן. יש הרבה שקרים סביב המניטה, כן? והסקאלה בין אמת לשקר כוללת הרבה מדרגות. יש אמת לאמיתו, יש כל מיני סוגי אמת, תכף אסביר, ויש שקר גמור. ובין זה לזה יש הרבה הרבה מדרגות. מה זה אמת לאמיתו? יש אמת שלא נראה אמת בכלל, ויש אמת שוואלה נראה לנו אמת, יש קצת סטייה, אבל בסדר. ויש שקר גמור שכולם יודעים, כן, זה שקר. אבל מסתבר שהאמת שהוא לא בדיוק אמת, יותר גרוע משקר. למה דוגמה, עכשיו בפרשת השבוע מדובר במנורה ושבע קני המנורה. מנורה עשויה מחתיכת זהב שלמה, מסוטטת, לא הרתיחו את הזהב ולא שפכו אותו לאיזה תבנית, לא, מסוטטת, מווחד סלע זהב. ולא מחוברת ולא איזה תהליך, פשוט ציטוט. כמו שהפטריה היא פותרת אותנו ממותרות ומשאירה רק את הנטו אתה או אני, משאירה את האני נטו, ואז הכל יותר פשוט בחיים. אז דבר מאוד מעניין, ראיתי את רבי נתן בלקוטי הלכות, הוא אומר שיש אמת אחת שמקבלים אותה, כל האמת שבעולם מקבלים מהתורה, כן? אמת זה אור, ואלוהים זה אור, ולפי תורת החסידות ותורת הקבלה, ההשפעה של העולם, כולם מקבל השפעה אלוהית דרך יש 10 ספירות, והספירה שהיא קודמת לעולם שלנו נקראת ספירת צדיק, יסוד עולם, שבגוף האדם כל הספירות יש להם מקביל בגוף האדם, כמו כתר, חוכמה, בינה, דת וכו'. אז ספירת הצדיק או ספירת היסוד, אז מקביל שלה זה איבר מין גברי, סליחה, כן, גבירותיי הפמיניסטיות. אז צדיק הוא גבר, ויש השפעה שלו. ואחר כך רבי נתן טוען דבר מעניין, שאחר כך צדיקים אחרים מקבלים את האמת ממנו, מהצדיק יסוד עולם, וקצת קצת מזייפים, קצת, אבל על ידי הזיוף הזה הכל הולך לא כסדר. אין תיקון על ידי אמת עם קצת תוספת של שקר. אמת עם קצת שקר זה כבר לא אמת, אמת יש רק אחד. אז שם המסקנה שאנחנו צריכים עכשיו, למה דווקא יש שבע קנים במנהרה, יש שבע קנים זאת שהייתה בבית המקדש, למה דווקא שבע, ולמה מקבלים את כל השבע נרות, מקבלים את האור שכהן מדליק את הנרות, אבל האור שאנחנו מקבלים משמש זה לא בדיוק אור, כי אור נברא לפני השמש. אנחנו מקבלים מהשמש אולי תאורה וחום, אבל אור אנחנו מקבלים מאלוהים דרך הנשמה, דרך הנשמה שיורדת, האור יורד לנפש. מעניין שנפש ונר, נר השם נצמת, נר השם נשמת אדם,
רצון. רבנו אומר ששורש הנפש זה רצון, ומי שחס על נפשו שיחבר את עצמו לרצון העליון. מה זה הרצון העליון הזה? מעניין שגם נפש גם רצון בגימטריה יש להם 3 ו-4, לא זכר בדיוק עכשיו, בבית עשיתי. נפש זה נגיד שין 300, 380 ו-50. אבל נפש זה שין 300, בי 380, נון 50, 380 זה 430, נכון? משהו כזה בערך. אבל יש 3 ו-4 במספר הזה. נפש, שין 300, בי נון זה 50 ו-80, 130. אז 430 זה נפש, רצון זה, וכן הלאה. יש בכל דבר 3 ו-4, למה? כי יש לנו בתפילין 3 ו-4, מה? שין של 3 ראשים ושין של 4 ראשים, למה? להראות ששלוש וארבע בעצם זה אותו דבר, אין שום הבדל בין 3 ו-4, כי זה אותו שין, רק... וביחד זה נותן 7, אבל אמרנו שזה אותו אחד, זאת אומרת 1 ו-7 זה גם אותו דבר. איפה זה מצא ביטוי? במאמר אז ישיר משה, ובכל המאמרים שיש בהם אז. בטח ראיתם גרפיטי כבר פה ושם, במיוחד בירושלים יש גרפיטי אז, שזה חידוש גדול של צדיק שקוראים לו אברהם זקדו. אבל החידוש הזה זה דרך חדשה שהלכו באבותינו, ואף על פי כן דרך חדשה. אז הזה כתבו עליו, דיברו עליו כבר בספר זוהר, ולפני גם אברהם אבינו דיבר. אז הכוונה חיבור של 1 ו-7, שיש 7 קנה מנהרה, שזה ביטוי של אותו אחד שהוא מתבטא במידות. איזה מידות? 7 מידות. מה זה 7 מידות? בכל דבר יש 7 מידות. אם תחשבו על זה, תראו את השבע בכל מקום. ששבע זה... איזה עוד זה? נכון, עוד זין. עוד זין לא קשור למילה שאנחנו משתמשים, שאומרים למישהו לך, אבל זה גם צורה של עבר מין. וגם פטריה משום מה. מה הגימטריה של פטריה? עם 2 יודים, כתבים אותה עם 2 יודים, לפי ויקיפדיה דרך אגב. אז פטריה עם 2 יודים זה 314, שגם יש 3 ו-4 ויש 1 באמצע. מעניין, 3 לשמאל, 4 לימין, באמצע 1, נכון? 314. מה זה אומר? ששמאל הוא חסר קצת לעומת הימין, שימין הוא 4 ושמאל הוא 3, האחד הוא באמצע שהוא מחבר ומבדיל. אז יש קשר בין מנהרה לפטריה. למה? יש פה למעלה בקבוצה, שם בנאץ, יש את התמונה העתיקה של אדם וחווה, ובאמצע אמנית המוסקריה עם 7 ראשים. אז אני לא הראשון שחשבתי על זה. עכשיו, מה זה בעצם מנורה הזאת של 7 ראשים? כתוב שכשהקדוש ברוך הוא הסביר למשה רבנו, ניסה להסביר לו ככה איך עושים את המנורה, אז אמר, טוב, אני אראה לך אותה. ואז את מה הוא הראה לו? לא איזה סרטוט, הוא הראה לו את מלאך מטטרון. הוא אמר לו, זה המנורה. אז בעצם המנורה זה המלאך מטטרון, שלפי הקבלה הוא הצדיק. הוא בעצם שר של העולם הזה, הוא סגן של הקדוש ברוך הוא. ומטטרון, משום מה, בגימטריה גם 314. כן, אני טוען שיש קשר בין המלאך הזה לבין התורה, לבין המנורה, לבין הפטריה. ואפילו לא אני אמרתי הפטריה המנית המוזכרת,
אני אומר פטריה באופן כללי, פטריה הגדולה של העולם. כנראה זה היה... אמרתי פעם שקדוש ברוך הוא משתמש בסקיצות מסוימות שהוא אוהב אותם, אז הוא משתמש בהם. כן, כמו... יש כל מיני. למשל, הסקיצה של 3 ו-4, שזה 7. זה בעצם הסקיצה שלפי הספרים הקדומים, מילה אז כתוב ש... זה מחשבה קדומה לכל הקדומים, שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, היו אז כל המידות בבחינת אז. זאת אומרת, לפני שהוא חשב על שאר הדברים, הוא חשב קודם כל על אז, שזה א' ז', שזה 1 ו-7. דרך אגב, 17 גימטריה טוב. אז הוא חשב טוב, אז זה מה שאנחנו אומרים גם, תחשוב טוב ויהיה טוב. ברכה והצלחה, ו... Yes.